היי זונטה הדיאטנית שלך, אני רוצה לדבר איתך היום על הקשר בין שעות שינה בלילה לבין ירידה במשקל. זה אולי לא נראה לנו כל כך קשר ישיר, אבל תשימי לב שבימים שאת ישנה פחות, את קצת יותר רעבה, קצת יותר קשה לך לשלוט על מה את אוכלת, את מנשנשת יותר, וכל זה בסופו של דבר מביא לעלייה במשקל. אז יכול להיות שעד עכשיו לא קישרת בין השניים, הרי שינה זה משהו אחד ואכילה זה משהו אחר, ואפילו לא הבנת למה את בעצם עושה את כל המאמצים כדי לרדת במשקל, ועדיין לא מצליחה לרדת. אז מה, אז ישנת רק 5 שעות בלילה. מה הקשר ביניהם? אז מה הקשר באמת בין שעות שינה בלילה לאכילה? מסתבר שכשאנחנו ישנות בלילה, אנחנו עושות מעין ריסטארט למערכת. זה אומר שאנחנו שומרות על איזון כשאנחנו ישנות מספיק שעות בלילה. מה זה מספיק שעות, את בטח שואלת? הרי יש כאלה שיכולים לישון גם שעתיים והם יגידו לכם שזה מספיק שעות. אז לא. מחקרים רבים מראים ששנת לילה טובה היא שנת לילה שנמשכת בין 7 ל-9 שעות. לא פחות ולא יותר. מה שקורה זה שכשאנחנו ישנים, אנחנו שומרים על האיזון ההורמונלי בגוף. יש לנו 2 הורמונים ששולטים לנו על מנגנון הרעב והשובע בגוף. להורמונים האלה קוראים גרלין, שזה ההורמון בעצם שגורם לנו לחפש אוכל כל הזמן, הורמון הרעב, ולפטין, ההורמון שגורם לנו להיות שקטים ונינוחים ולהבין שאנחנו שבעים. כשאנחנו לא ישנים מספיק בלילה, המנגנון שמאזן לנו את ההורמונים האלה נפגם, מה שאומר שרמות הגרלין בגוף שלנו עולות, רמות הלפטין יורדות, ומביא אותנו בעצם לחפש מזון כל הזמן. דבר נוסף שקורה זה שכשאנחנו לא ישנות מספיק, המנגנון של קבלת החלטות במוח שלנו קצת נפגם ומשתבש. מה שאומר שאם באופן טבעי היינו בוחרות דווקא בבחירה בריאה, נגיד לאכול סלט בצהריים, או לנשנש סנדוויץ' מלחם קל וגבינה עם ירק, יכול להיות שכשאנחנו עייפות, אנחנו נבחרת בבחירה שהיא פחות בריאה לנו. ניקח חטיף קצת יותר שומני ועתיר קלוריות, ניקח איזה חטיף של הילדים מהעגלה, מה שיגרום לעלייה לא רצויה במשקל. אז בעצם יש לנו גורם אחד שהוא מאוד משמעותי, הוא משפיע לנו על המוח, משפיע על הבקרה ההורמונלית, דיברנו על הורמוני רעב והורמוני שובע, דיברנו על קבלת החלטות, וכל זה נגרם בעצם מדבר אחד פשוט, כמה שעות אני ישנה בלילה. מחקרים רבים מראים שאם את ישנה בין 7 ל-9 שעות, המנגנון קבלת החלטה שלך מתאפס ואת בוחרת בבחירות הנכונות. הרמות של ההורמוני רעב יורדים והורמוני שובע עולים. בעצם זה בשליטה שלנו. אז מה אנחנו יכולות לעשות כדי לישון טוב יותר בלילה ויותר שעות? אז יש כמה דברים שאת יכולה לעשות כדי לסייע לעצמך לקבל את ה-7 עד 9 שעות שינה האלה בלילה. הדבר הראשון הוא לכבות את האור. אנחנו יודעים היום שהמנגנון שינה וערות שלנו תלוי גם בקליטה של פוטונים של אור דרך קרנית העין. כשאנחנו הולכות לישון בחדר סגור, בלי מסכי מחשב, בלי מסכי טלוויזיה, בלי טלפונים שמעבבים בכל מקום ועם אור כבוי, אנחנו ישנות טוב יותר במהלך הלילה. הדבר השני שאנחנו יכולות לעשות, וזה יראה לנו די בנאלי, אם דיברנו על מסכים קודם, זה להוציא את הפלאפון שלנו מהחדר. אנחנו נוטות היום לקחת את הפלאפון איתנו, להתעדכן קצת בפייסבוק, באינסטגרם, לראות מה חדש בעולם, לקרוא חדשות, ובעצם במקום ללכת לישון בשעה שרצינו ללכת לישון, אנחנו מתעכבות עוד 30 דקות, לפעמים אפילו שעתיים. ברגע שנוציא את הטלפון מהחדר, גם נוציא את עיבוב המסכים, וגם לא יהיה לנו שום הפרעה ברקע. עוד דבר שאפשר לעשות, וזה לאורך כל היום, זה להפחית את כמות הקפאין שאנחנו שותות. בעצם אני לא אומרת להימנע לגמרי משתיית קפה, אבל קחו בחשבון שקפאין הוא סם מעורר, בעצם הוא מעורר לנו את מערכת העצבים. אז יכול להיות שאנחנו כבר רגילות לשתות קפה כדי להתעורר בבוקר, אולי ב-4 כדי להתעורר קצת בעבודה לפני שאנחנו פוגשות את הילדים, אבל הקפאין הזה מצטבר בגוף וגורם לנו להישאר רעות להרבה יותר זמן ומקשה עלינו את ההירדמות בלילה. אז הפחתה של הכמות קפאין תאפשר לנו להירדם טוב יותר ומוקדם יותר. יש גרסה רווחת בחדר כושר שאם הולכים להתאמן בערב, אז חוזרים הביתה מאוד עייפים ופשוט נרדמים. האמת היא שזה בדיוק ההפך. כשאנחנו הולכות להתאמן, אנחנו גורמות לשחרור של הורמונים שנקראים אנדורפינים. זה הורמונים שגורמים לנו לאושר וגם מעוררים לנו את כל המערכת. מה שאומר שכשאנחנו חוזרות מאימון בערב, אנחנו הרבה יותר שמחות, הרבה יותר ערניות, מה שמקשה עלינו להירדם. העבירו את האימונים שלכם לשעות הצהריים או הבוקר המוקדמות. זה יאפשר לכם להיות ערניות יותר במהלך היום, וכשיגיע הערב תהיו מספיק עייפות כדי להירדם כמו שצריך. בעצם דיברנו היום על הקשר בין שנת לילה לבין ירידה במשקל והצלחה של התהליך של ירידת במשקל. אנחנו יודעים שלאיכות השינה שלנו בלילה יש השפעה ישירה על ההצלחה שלנו לרדת במשקל ולשמר משקל תקין.
יש לנו היום 4 דרכים נפלאות לגרום לעצמנו לישון שנת לילה איכותית יותר וארוכה יותר. אני ממליצה לכם להשתמש בטיפים האלה, לישון כמה שיותר, להשלים שעות שינה בסוף שבוע, ובעיקר בעיקר לשמור על אורח חיים בריא מעכשיו ולתמיד. אתם מוזמנות לעקוב אחריי ממש כאן למטה בכפתור של הסרטונים, ובפייסבוק ובאינסטגרם שלי. נתראה בסרטון הבא.